רוזנטל וחרבי, אתם מקבלים את התמונה של אורח הכבוד במשחק הזה, פלה, שהתכבד בבעיטת הפתיחה בפארק דה פרינס בפריז. כ-40,000 צופים, לא מלא כאן התכולה של האצטדיון הזה, כ-50,000 צופים. הנה ההילוך החוזר של הרגל השמאלית של פלה במגרש שכאן מלא בשלוליות מים. גשם שוטף יורד כאן משעות הערב המוקדמות, ויכולה להיות לעובדה הזו משמעות גדולה מאוד במהלך המשחק. מזג האוויר מצוין היה כאן בימים האחרונים, ודווקא הערב מזג האוויר בהחלט לא קל למשחק כדורגל. נבחרת צרפת היא זו הפותחת ותוקפת את השער שמשמאל. זהו ז'ינולה, שחקן של פריז סן ז'רמן. הניסיון הזה של פטי, ועכשיו חזן יכול לשגר את הכדור קדימה לאתר, אבל סוזה היה שם במקום. לגואן עם הכדור, עדיין לגואן, מכניס את הכדור פנימה לקנטונה, ועכשיו ז'ינולה, והכדור נעדף על ידי ההגנה שלנו. רובן עטר מנסה לצאת קדימה, חרזי לא יגיע לכדור הזה שמקבל תאוצה גדולה על המשטח החלקלק. במהירות הרכבי שתי הקבוצות. נבחרת ישראל עם בוני גינזבורג בין הקורות, פליקס חלפון, ניר קלינגר, אלון חרזי ומשה גלם בקישור, עטר, רוני לוי, גם אלון חזן ואבי נימני, ובהתקפה רונן חרזי ורוני רוזנטל, ועטר לא מצליח עכשיו לצאת מדווקת הצרפתית, וזהו דשאן שחטף לו את הכדור. פטי משאיר את הכדור ללורן בלאן, הבלם גבוה הקומה של סנט אתיין, כבש 2 שערים במשחק הניצחון של צרפת בחודש פברואר על ישראל, 4-0. נימני האיש שחטף שם את הכדור. רוזנטל נזקל בדסאי, וכדור החוץ יהיה של ישראל. ההרכב הצרפתי עם למה בין הקורות, בלאן, רוש, פטי, דסאי, לגואן, דשאן, סוזה, ז'ינולה, קנטונה וז'אן פייר פאפה. אלון חזן פנוי עכשיו להתקדם, עטר לידו, הכניס את הכדור לחרזי, אבל פטי, האיש שבא וחטף את הכדור, הוא ממשיך להוביל אותו. שחקן העורף של מונקו מתקשה גם הוא במשטח החלקלק הזה, ועכשיו קנטונה מול רובן עטר. דשאן, דסאי, האיש הפנוי שם ליד קו האורך הימני, משאיר את זה לאחור ללורן בלאן, הבלם שאוהב לעלות קדימה. דשאן יותר מדי חופשי, זה מסוכן, מכניס את הכדור, יופי של עדיפה. סוזה היה עם הבעיטה ובוני דינק מצוין. חור גדול במרכז ההגנה שלנו, עצירה מצוינת של בוני מול הבעיטה הזו של פרנק סוזה. הזדמנות ראשונה לנבחרת הצרפתית. אנחנו 3 דקות מן הפתיחה. ערב טוב אבי. ערב טוב מאיר. אין כאן מסירות ארוכות של הצרפתים בגלל תנאי מזג האוויר הקשים. תראה מה ז'ינולה עושה שם לקלינגר, עכשיו לחלפון, מנסה להכניס את הכדור למרכז, קנטונה לא הגיע. למה האיש שהצליח להרחיק, אבל הלחץ הצרפתי נמשך. שוב בלאן עם הכדור, דסאי מקבל, רוזנטל בא אליו. אין כאן אם כן מאיר מסירות ארוכות בגלל תנאי מזג האוויר הקשים. שוב ההזדמנות הזהבי, מצב מצוין לסוזה ויופי של עדיפה של בוני. בהצלה הזו של בוני ניסו ליישר קו כדי להכניס את הצרפתים לנבדל, בפעם הראשונה זה לא כל כך הצליח. זהו נימני, רוזנטל ממש מאחור עכשיו, וכדור החוץ יהיה של ישראל. קשה מאוד לשחק כאן על המשטח הזה, קשה לשתי הקבוצות באותה מידה. דסאי לוחץ את רוני רוזנטל, רוזנטל מנסה לצאת מן העצבת הזו, עכשיו אבי נימני בא לעזור, רוני לוי, אלון חזן, על הקו חופשי פליקס חלפון, הוא האיש שמקבל את הכדור. רובן עטר יורד מעט לאחור, כדור טוב של עטר, זהו חרזי שנבלם על ידי דסאי, כדור החוץ יהיה של ישראל. אפשר לבנות כאן משני הצדדים בגלל המגרש החלקלק על טעויות בהגנה. גלם עם הכדור לעברו של רונן חרזי, משאיר את זה לעטר, תראו את עטר מה הוא עושה, אבל לא נבלם, אולי היה צריך לנסות את הבעיטה, איזה מתנה, עטר מנסה להגיע, קרן לישראל.
טעות גדולה שם בהגנה הצרפתית. רונן חרזי את ראובן עטר, אבל עטר נבלם לקרן. קרן לישראל בדקה החמישית למשחק. הנה שוב ההזדמנות הזו, חרזי מנסה להכניס את עטר ובלה הקדים את ראובן עטר. קרן לזכותה של נבחרת ישראל. ראובן עטר האיש שיקח את כדור הקרן. אלון חזן נמצא שם, גם רוני רוזנטל, גם רונן חרזי. כדור גבוה וסוזה עודף את זה. אלון חרזי עם בעיטה לא טובה, ועכשיו ניר קלינגר, גם הוא מתחלק. צריך להסתגל למשטח הזה, זה לא פשוט. עכשיו נימני, גלם, עטר מול דסאי, לרונן חרזי. חרזי מול דשן, משתחרר, מרים את הראש, צריך למצוא את השחקן הפנוי. נימני בא לעזור לו. משחק יפה של נבחרת ישראל עכשיו. רוני רוזנטל נתקל בראש. עוד כדור קרן לישראל. קרן שנייה בתוך דקה אחת לנבחרת הישראלית. וכל הטקטיקות של לפני המשחק בעצם נעלמו עם השריקה בגלל המשטח החלקלק. בונים כאן על הטעויות, כפי שראינו מיד. טעות בהגנה הצרפתית, לאחר כן ההחלקה של קלינגר. זהו ברנר למה, שוערה של פריס סן ז'רמן בנבחרת צרפת, וראובן עטר עם עוד כדור קרן, והכדור הזה חומק לו החוצה. בהחלט פתיחה מעודדת לנבחרת שלנו כאן בפארק דה פרינס בפריס. ראינו הזדמנות אחת גדולה כבר בדקה השלישית לסוזה, אבל בוני היה במקום כדי להדוף מצוין, ומנגד התקפה אחת טובה מאוד בצירוף של חרזי את עטר שסחטה את כדור הקרן הראשון. קנטונה עם רוני לוי, ועכשיו גלם אל הכדור הזה. זהו סוזה, דשן, ויש שם עבירה. העבירה על דשן, כדור חופשי לנבחרת הצרפתית. פרנק סוזה, שחקנה של אטלנטה, הקבוצה האיטלקית. עם הבעיטה החופשית, קנטונה שם עורב, גם ז'אן פייר פאפה. מי לוקח אותו? תראו כמה שהוא חופשי בצד. הכדור של הנבחרת שלנו. ז'אן פייר פאפה וריק קנטונה, שני החלוצים המסוכנים של הנבחרת הצרפתית, שכבשו ביניהם 9 שערים עד עכשיו במוקדמות גביע העולם. כדור החוץ של הנבחרת שלנו, משה גלם מחפש את השחקן הפנוי, שוב מכוון לעברו של רוזנטל, ויש שם עבירה. אלן ראש הוא האיש ששומר את רוני רוזנטל, ועכשיו רוזנטל זוכה בכדור חופשי אחרי העבירה הזו. עטר, רונן חרזי, רוני רוזנטל תופסים מקום שם בתוך הרחבה, כאשר אבי נימני נערך לקחת את הבעיטה. גם רוני לוי שם, גם פליקס חלפון מצטרף. הנה הכדור של נימני, ועכשיו ז'אן פייר פאפן, האיש שיוצא קדימה. קנטונה בא לעזור לו, וקנטונה מקבל את הכדור. צריך להתארגן במהירות בעורף. שוב פאפן מחפש את ההגבהה, יציאה טובה של בוני לפני סוזה שערב שם לכדור הזה. בוני ידע למה הוא יוצא לכדור הזה, כדי לקלוט אותו עדיין באוויר, כדי שלא יחליק ויגרום שם לאיזו מהומה, למרות הסיכון שהוא לקח מבחינת היציאה. אלון חזן, האיש עם הכדור. פליקס חלפון ממש על הקו. סוזה לחץ אותו, הנה חלפון, ברח מז'ינולה לראובן עטר. עטר בורח מלגואן. רוני לוי פותח, מקבל את הכדור, ניסה להכניס לרוזנטל, ועכשיו ז'ינולה עם הכדור. שחקן אגף מסוכן מאוד, איזה שליטה יש לו בכדור. והוא מחפש עכשיו את ז'אן פייר פאפן בכדור הזה. האם פאפן יצליח להדביק? לא. אמרנו לכם כבר, קשה מאוד לשחק על המשטח החלקלק הזה.
ועכשיו פפן התקשה להגיע לכדור הארוך ששיגר לעברו ז'ינולה. הכדור של נבחרת ישראל. 10 דקות מן הפתיחה, ישראל 0, צרפת 0. משחק החוץ האחרון של נבחרת ישראל במסגרת מוקדמות גביע העולם. בארבעת המשחקים הקודמים, 2 הפסדים, מול אוסטריה 2-5, מול שוודיה 0-5. 2 משחקים הסתיימו בתיקו, תיקו 0 בפינלנד, תיקו 2 בסופיה מול בולגריה. כדור חזק של בוני. קנטונה הוריד את הכדור. יש שם עבירה. העבירה של ז'אן פייר פפן על רוני לוי. הכדור יהיה עכשיו של ישראל. שופט את המשחק הזה סנודי מצפון אירלנד. פליקס חלפון. עכשיו הוא בן עטר. תראו מה עושה לגואן. יופי. עכשיו רוני יקבל את הכדור. לחזן. שוב רוזנטל. לא הצליח להשתלט ופטי זכה בכדור. צרפת יכולה להשתחרר. לגואן עם הכדור הזה הלא מדויק. עד עכשיו אבי פריסה מצוינת של הנבחרת שלנו על קר הדשא. והכדורגלן המפתיע מבחינת נבחרת ישראל עד עכשיו הוא כמובן ראובן עטר, שהבמה הזו, בוא נאמר היום, הסקאלה של הכדורגל האירופי, הפארק דה פרנס, לא משפיע עליו, הוא משחק את אותו משחק כאילו שהוא בקריית אליעזר, בהחלט. בכל מקרה, שינוי טקטי קטן מבחינתו, הוא משחק באגף הימני, שם הוא יכול לבוא מהאגף הימני כדי לנצל, אם יצליח כמובן, לבוא מצד ימין ולבעוט ברגל שמאל לרגל החזקה שלו. זהו שוב ז'ינולה, שחקן מסוכן מאוד, ועכשיו ניסה להכניס את הכדור לקנטונה, והכדור נעצר אצל בוני. ניצחון של צרפת הערב על נבחרת ישראל מקנה לה את הכרטיס לטורניר הגמר בקיץ בשנה הבאה בארצות הברית. תיקו עדיין לא מבטיח לנבחרת הצרפתית את הכרטיס הזה, אז ההכרעה תהיה במשחק האחרון כאן בפארק דה פרנס של צרפת מול נבחרת בולגריה שניצחה היום 4-1 את נבחרתה של אוסטריה. רוני לוי לא הגיע לכדור הזה של עטר. זהו לגואן, תראו את עטר, איך הוא לא נותן לו. ועכשיו פטי. לינגר שם בחיפוי על פליקס חלפון מול ז'ינולה. לגואן לפני עטר. זהו חזן. מי בא אל הכדור הזה? אבי נימני. עכשיו גלם. רוני רוזנטל שם לידו. נימני מסמן לגלם. גלם מכוון את הכדור לעברו של נימני. מה נימני יעשה? עדיין נימני. רוני בא לעזור לו מן האגף. ונימני מסתבך ומאבד. דשאן ינסה להדביק את הכדור הזה. מצליח להדביק אותו. עכשיו סוזה. זהו לורן בלאן, הבלם שמצטרף להתקפה. לקנטונה, קנטונה מחזיר לבלאן, בלאן מעביר לצד השני. נימני, לפני דסאי. אלן ראש. עכשיו דשאן. נימני עם אלן ראש. אין שם אף שחקן שלנו, וברנר למה יכול לצאת מחוץ לרחבה. לא נדמה לי שם רונן חרזי שנפגע. ולמרות שהוא שוכב מחוץ לקווים, הנה התיקול של חרזי עם ראש, הרגל של ראש נחתה על פניו של חרזי, ובהחלט מעשה ספורטיבי ראוי לציון של הצרפתים, בשעה שרונן חרזי שוכב מחוץ לקווים, ובכל זאת הם בעטו את הכדור אל מחוץ לגבולות המגרש כדי לאפשר את סיום הטיפול בו. הנה אפשר להיות רגועים בבית, רונן על הרגליים, עושה רושם שהוא בסדר. השחקנים שלנו מחזירים את הכדור לנבחרת הצרפתית. לינגר שם, אבל זה עדיין לא נגמר. קנטונה מנסה להכניס את פפן, בוני.
הלב שלנו בדפיקות מואצות כאשר אנחנו רואים שם בטבור הרחבה שלנו את ז'אן פייר פפן, אבל בוני היה במקום. ושוב ראובן עטר, לא מצליח לדייק, אבל לא מוותר, גם רונן חרזי, ושוב קנטונה. מנסה להכניס את הכדור, לא מצליח. קלינגר עם ההרחקה, רונן חרזי, ראובן עטר. כדור ארוך לבו של רוני רוזנטל, פלן לפניו, דסאי. וכדור החוץ יהיה של הנבחרת הצרפתית. אבי, קודם ציינת שראובן עטר, לפחות על פי ההוראות המוקדמות של שלמה שרף, אמור לשחק בצד ימין. עכשיו אנחנו רואים אותו דווקא בצד שמאל של התקפת נבחרת ישראל. כנראה שראובן עטר קיבל, יכול להיות שהוא קיבל הוראות לשחק יותר חופשי על המגרש. בכל מקרה אני כבר רואה אותו עושה את צעדיו חזרה לאגף הימני. ראובן עטר ניצל שם חלל שהיה שם ריק משחקנים צרפתיים וניסה ליצור שם צירופים עם חרזי. אלון חזן עם הכדור, חלפון לידו, גם רוני רוזנטל עכשיו באגף הימני. חטיפת הכדור של ג'ינולה, אלון חרזי וקלינגר מגוננים שם במרכז. חלפון מנסה לסגור את ג'ינולה, קלינגר בא לעזור, האם יש שריקה? כדור קרן. השופט מצפון אירלנד סנודי מסמן לכדור קרן אחרי התיקול הזה של חלפון, כאשר הכדור עושה דרכו אל מחוץ לגבולות המגרש. המגע הראשון של חלפון היה עם הכדור לפני הרגל של ג'ינולה. סוזה עם כדור הקרן. מי מרחיק את הכדור הזה? זה עדיין בתוך הרחבה, גם רוזנטל שם. עכשיו רונן חרזי עם קנטונה. אלון חזן. נימני מוריד לרונן חרזי, זה לא יצא. חזק עבור רוני, לגוויין חוטף את הכדור. גלם שם, לפני דסאי, בלי חוכמות. זה כדור מיותר לחלוטין מבחינתו של גלם. זה היה נכון שזה היה בלי חוכמות. מצד שני, כדור כזה שמרחיק ליציעים יכול להכניס לפאניקה את השחקנים הישראלים. אבל היה שם דסאי שלחץ אותו, הוא לא היה במצב נוח, אבי, לזכותו של גלם בהרחקה הזו. אוקיי. דסאי, האיש שלוקח את הוצאת החוץ. קנטונה לדסאי. דשאן. מארגנים את ההתקפה מחדש, הצרפתים. עכשיו מן הצד השני, עם פטי. יכול להתקדם פטי, נותנים לו. אומפוטי פטי. עוד הרחקה אחת של גלם, עוד כדור חוץ לצרפתים. דסאי עם כדור החוץ. אלן רוש, האיש שקיבל את הכדור. להוציא את לורן בלאן, כל שחקני השדה במחצית המגרש של נבחרת ישראל. עמנואל פטי עם הכדור. שוב ז'ינולה. סוזה בא לעזור לו. ועכשיו פטי, רק בא למרכז. אלון חרזי, האיש שהרחיק. פרנק סוזה מול ראובן עטר. עוד כדור אחד, היה נבדל. היה נבדל. ג'ינולה. מאיר, ואני שם לב שההגנה הישראלית אכן בפעם הראשונה משחקת עם שמירה אזורית. אפילו פפן שקיבל הוראות, כשחרזי קיבל הוראות להיצמד אליו יותר, אם עוזב את השטח של חרזי, משאירים אותו, ואז המגן, במקרה שלנו בפעם הזו היה גלם, וכך מצליחים גם ללכוד את הנבחרת הצרפתית בפעם השלישית ונבדל. ראובן עטר, שוב בצד ימין, לא מדייק במסירה, ראש הקדים את רונן חרזי, ושוב ז'ינולה. סוזה יוצא קדימה, הכדור הולך לקנטונה, עם ניר קלינגר. אלון חזן ופליקס חלפון, וקנטונה מעלה את זה, ואלון חרזי עודף, עד לגואן. עכשיו רוני לוי יכול להוציא את הנבחרת שלנו קדימה, הכדור לעבר רונן חרזי, ראש לפניו. משאיר את זה לברנר למה. יש סיכון לא קטן במסירות במשטח כל כך חלק לעבר השוער. נימני חטף את הכדור, עבודה יפה של נימני. עכשיו הדרך פנויה שם לגלם, מה הוא יעשה עם הכדור? רוני בא לקבל את הכדור הזה. לורן בלאן על רוני רוזנטל. ניסה לסובב ולא הצליח. בלאן מול נימני. דשאן. איך הם משתחררים במהירות. דסאי. דידיה דשאן. מחפש את קנטונה, מצא אותו. אי הבנה בין קנטונה לפאפה. ורוני לוי לפני דשאן.
לורן בלן, לגואן, בורח מרונן חרזי, פטיט עולה למעלה, האיש הפנוי, ז'ין עולה לידו, מכניס את הכדור לקנטונה, עדיין קנטונה, הצליחו לסגור אותו. עבודה טובה של ההגנה שלנו על אריק קנטונה, חלוצה של מנצ'סטר יונייטד. אלון חזן עם הכדור. גלם מול דשן, עכשיו נימני מול דסאי. גלם חופשי, יכול להתקדם, נימני פותח לו שמאלה, רונן חרזי לידו, הכדור הולך לנימני, דסאי קרא את המסירה הזו וזוכה בכדור. חוץ של ישראל. 20 דקות מן הפתיחה. ישראל 0, צרפת 0, משחק טוב מאוד של נבחרת ישראל. משה גלם עם הוצאת החוץ. רוזנטל מצליח לעשות את הצד שני, אתה! איזו שער! רונן חרזי! 1-0 לישראל! רונן חרזי מעלה את ישראל ליתרון 1-0 בפארק דה פריז בפריז! אמרנו לכם משחק טוב של ישראל, והנה ישראל באה על שכרה. רונן חרזי עשה את זה בסופיה, רונן חרזי עושה את זה בפריז, באחד ממקדשי הכדורגל העולמי הגדולים, וזהו ז'ראר רויה, המאמן המאוכזב של צרפת. ההכנה של רוזנטל, תראו את ההשתחררות מאלן רוש, רובן עטר שם פנוי, מוריד את הכדור למרכז, וחרזי שם את זה בפנים. 1-0 לישראל. מי היה מאמין? ישראל מובילה 1-0 מול צרפת, והמשחק כבר מתחדש בעוד התקפה אחת של נבחרת ישראל. נימני משאיר את זה לרוזנטל, האיש שעשה את השער מול דסאי. תראו את ניסיון הפריצה הזה של רוזנטל, שוב כדור למרכז וראש מרחיק את זה. כדור החוץ של ישראל. אבי, לא חלמנו על פתיחה כזו, אתה חייב להודות. לא חלמנו, ורק אני לא יודע למי לתת את הקרדיט של השער המדהים הזה. לרוני רוזנטל, שראש נצמד אליו ללא הרף, כאשר הוא עשה את הסיבוב, הגביע לאתר. אתר היה יכול גם לנגוח לשער. אתר, אמרנו בהתחלה, מתחילת המשחק, השחקן הטוב בנבחרת הישראלית, לפחות במחצית הזו. הוא ראה כל כך טוב את רונן חרזי מגיע פנימה, ורונן חרזי התמקם מעולה, נגיעה קטנה, עם כל הכבוד ללמה, גם הוא לא יכול לעצור שער יצירת המחשב. ז'ראר רויה כבר מחמם, נדמה לי שזהו מרטין, שחקן הקישור של אוקסר, אחרי היתרון המפתיע הזה של נבחרת ישראל. פטי מעלה את הכדור לתוך הרחבה, צריך לשמור שם. יופי, ההרחקה של קלינגר. אמרנו שלנבחרת שלנו היו 20 דקות טובות מאוד, והנה בא השער הזה אחרי מהלך משולב בשיתוף פעולה של רוזנטל, עטר, והסיום של רונן חרזי מול צרפת הגדולה. אותה צרפת שהביסה אותנו ברמת גן לפני 8 חודשים, 4-0, אותה צרפת שנחשבת לאחת הנבחרות הטובות בעולם. ועכשיו קנטונה. קלינגר האיש שחטף, וקלינגר האיש שמשגר את הכדור הזה קדימה. זהו דסאי. עכשיו אלון חרזי, ורונן חרזי מנסה להגיע לכדור הזה, זה אצל למה. זהו לגואן עם הכדור. אלון חרזי מתערב בזמן, ורוני משאיר את זה לאחור לגלם. תראו איזה ביטחון הם קיבלו פתאום, וזה עולה ביוקר, והוא חייב לבצע את העבירה לגואן. נבחרת צרפת ניצחה כאן את אוסטריה, ניצחה את פינלנד, ועכשיו יש לנו כרטיס צהוב על עבירה מאחור. אין לשופט שום ברירה, עבירה מאחור מחייבת כרטיס צהוב. מאיר, הנבחרת שלנו, המבחן שלה ברגע זה לא אם היא תסתגר בהגנה, אלא אם היא תמשיך לשחק כפי ששיחקה עד עכשיו. והנה החילוף בנבחרת הצרפתית, 24 דקות מן הפתיחה, ליזה רזו, שחקנה של בורדו, במקומו של אלן רוש. אלן רוש, האיש שהיה אמור לשמור על רוני רוזנטל, מפנה את מקומו, ובוני במקום, הכדור אצל פרפד, וזה לא נגמר, ועכשיו אולי זה נגמר, ושוב דסאי מנסה להגיע, וקנטונה היא הבעיטה הזו, ועוד עדיפה אחת, ושוב קנטונה,
כמה צפוף בתוך הרחבה שלנו. עוד ניסיון אחד של ז'ינולה, ועכשיו הכדור מורחק, אבל זה לא נגמר. דשאן עם הבעיטה. איזה חומה של ההגנה שלנו. איזה יציאה מהירה של כל שחקן הגנה לכיוון צרפתי שרק מנסה לאיים על בוני. שים לב, בכל המטבח הזה שהיה כאן, כל המאגים והארנטים שניסו לכוון לעברו של בוני נעצרו עוד לפני שהגיעו אליו, כאשר חרזי, גלאב וחלפון, קלינגר, כולם עצרו את הכדורים האלה לפני שהגיעו אל בוני. אוי, זה היה מטווח מסוכן. היה מטווח מאוד מסוכן, וזה נמשך הלחץ הזה, ועכשיו זה בידיים של בוני. קחו אוויר שם בבית, זה בסדר, בוני לא יימהר, הוא ייתן לנו להירגע, ייתן לכם להירגע וייתן לנו ליהנות, ואנחנו נהנים כבר 4 דקות מן היתרון של נבחרת ישראל כאן בפארק דה פרינס. אם אתם מצטרפים לשידור שלנו עכשיו, זו לא טעות. ישראל 1, רונן חרזי בדקה 21, צרפת 0. זו עבירה שרובן עטר בוורסיה... מתי אתה זוכר אותו עושה עבירה כזאת? אוקיי, אני מדבר באמת על תקופה שאני לא זוכר. רובן עטר החדש והמתחדש. דסאי, עכשיו האיש עם הכדור. מתחיל להסתמן כאן לחץ צרפתי. דשאן. ושוב זהו כדור חוץ של צרפת. כל השחקנים שלנו יורדים לאחור לגונן על היתרון. דסאי, לגואן, מנסה להגיע למצב בעיטה, וזה בחור. יש קרן, זה הסימון של השופט הצפונירי אחרי ניסיון הבעיטה של לגואן. הנה שוב הבעיטה הזו. הכדור פוגע באחד השחקנים שלנו. תראו מה קורה שם בתוך הרחבה. והכדור נהדף, אבל זה לא נגמר. שוב סוזה החוצה. פפן בלי בושה שם מחלק מרפקים כדי לתפוס עמדה יותר טובה, אבל הבעיטה האחרונה של פרנק סוזה שלחה את הכדור החוצה. מאיר, אנחנו רק חצי שעה מפתיחת המשחק, ישראל ביתרון, ובפעם הראשונה אני רואה את ניר קלינגר בתפקיד לא כמנהיג אמיתי של ההגנה. זהו ליזה רזוע, השחקן הטרי שבא ממקומו של ראש, ועכשיו לגואן. לא מדייק. אוי, מה זה? ועכשיו ז'ינולה מכניס את הכדור לפפן. וקלינגר טוען לעבירה של פפן שדוחף מאחור, אבל השופט מסמן לקרן. הנה שוב המיעוץ הזה. נדמה לי שקלינגר יותר החליק על הדשא מאשר נדחק. קנטונה מוציא את הכדור החוצה. לגואן מרים את הכדור לתוך הרחבה. רונן חרזי בא לעזור. צריך לצאת במהירות. וחרזי עם הכדור. מי בא לקבל? עטר לידו. חלפון פותח בצד ימין. רובן עטר מול לגואן, לא מדייק במסירה. פטי עם הכדור לצרפת. דסאי. זהו פטי. ליזה רזו. הוא עכשיו המגן השמאלי לז'ינולה. חלפון לידו. צריך להיזהר ממנו. מעלה את הכדור לתוך הרחבה. ההרחקה של חרזי. לגואן. דסאי. עכשיו פטי. עוד הגבהה אחת של לגואן. וחלפון צריך להרחיק, וזה מה שהוא עושה. אבל הלחץ נמשך. סוזה עם הכדור. נתקל בעטר. עטר איבד את הכדור. ועכשיו זהו ז'ינולה. משאיר את זה לסוזה, יש לו בעיטה טובה, וזה ברשת. 1-1. 7 דקות. החזיק מעמד היתרון של ישראל, עד שבא האיש הזה, פרנק סוזה, ושלח את הכדור האדיר הזה סמוך לעמוד, ובוני לא יכול לעצור. ז'ינולה, האיש שהכין, וסוזה, כדור שטוח שמקבל תאוצה על המשטח החלקלק, ממש סמוך לעמוד, כדור בלתי ניתן לעצירה. השוויון של צרפת. הרפרטואר של ז'ינולה כולל הכל כמעט בכדורגל, הוא בועט חזק, הוא מכדרר נפלא. במשחק הזה, לפחות עד עכשיו,
כל מה שהוא עושה, הוא הולך על הקו, מנצל רפיון באגף הימני מצידו של חלפון, חודר לכיוון המרכז, הפעם הוא לא בעט כמו בפעמים קודמות, השאיר לסוזה שבעט בעיטה לדעתי בלתי ניתנת לעצירה מבחינתו של בוני. הייתה שם רק בעיה, פרגנו המון והחמנו המון להגנה הישראלית, את אותה שנייה שהיו צריכים לסתום ולסגור את הבועט, את סוזה, זה לא נעשה וכאן השוויון. 29 דקות מן הפתיחה בפארק דה פרינס בפריס, ישראל 1, צרפת 1, היתרון של ישראל משערו של רונן חרזי, החזיק מעמד 7 דקות עד שבא השוויון של סוזה, והלחץ הצרפתי נמשך. לורן בלאן שולח את הכדור, אין שם נבדל, וזהו ז'ינולה, פאפן וקנטונה עורבים המרכז, האם זה מגיע לקנטונה? מגיע אליו, אבל הוא מוריד את זה עמוק מדי, וזה בידיים של בוני. בוני לוקח זמן, כדור למחצית המגרש של הצרפתים, ליזרזו היה שם לפני אתר, קנטונה לא הצליח להדביק. נראה לי שהשופט האירי אכן נותן יתרון לכמה דחיפות ומרפקים של קנטונה ופאפה. חלפון, רוני לוי, חלפון, שלח שם את סוזה להחלקה, לחץ של הצרפתים והכדור שלהם, אבל פאפה נבלם על ידי קלינגר, ועכשיו רוני לוי, אלון חרזי, אלון חזן, אתר לידו גם חלפון, חזן מסמן שם לרונן חרזי אבל לא מדייק, וליזרזו הוריד את זה לסוזה, והכדור הארוך של סוזה הולך לקנטונה, וקנטונה שוב עמוק מדי כאשר הוא מחפש את פאפה. לם דווקא לדשא, קנטונה, כדור הולך למרכז לפאפה, מנסה להסתובב שם, חמק מחרזי, לם הוריד את הכדור, וראובן עטר יכול לשלוח את רונן חרזי, מחפש את רוני בצד השני, מוצא אותו, ותראו את הכניסה הזו של דסאי ורוני, והכדור יהיה של ישראל. הנה שוב דסאי עם רוני, ונדמה לי שהייתה שם עבירה, אבל לא הייתה שריקה. כדור חוץ של נבחרת ישראל. רוזנטל בא לקבל, רוזנטל איבד, רוני לוי מתערב, דסאי חטף את הכדור וזה מסוכן, קנטונה מחפש את פאפה, קלינגר היה שם, עטר עם סוזה, אלון חרזי בחיפוי, פליקס חלפון, קלינגר, חלפון, מרגיעים את הצרפתים עד כמה שאפשר, וחרזי מתקן את הטעות שלו והכדור מגיע לפליקס חלפון. קלינגר מקפידים על מסירות מרגל לרגל, לא בועטים סתם בכדור. חזן לעברו של עטר, ליזרזו מתערב, לורן בלאן, זהו קנטונה, נימני לידו, קנטונה מעלה את זה למרכז, ז'ינולה, האיש שסידר את השוויון לסוזה, ואלון חרזי מרחיק, אבל אין שם אף חלוץ שלנו. לגוויין עם הכדור, דשא, לגוויין, משאיר את זה לבלאן, עכשיו דשא, עידוד של הקהל, לנבחרת הצרפתית, דסאי מקבל את הכדור שם באגף, מעלה אותו למרכז, לורן בלאן. ניסיון יפה של לורן בלאן, האיש שכבש 2 שערים ברמת גן, מגיע עכשיו לעמדת בעיטה, ניסיון וירטואוזי שלו, אחרי שחברו להגנה דסאי מעלה את הכדור. 11 דקות לסיום המחצית הראשונה, שוויון 1 בין ישראל וצרפת.
40,000 צופים בפארק דה פרינס בפריז מעודדים את הנבחרת שלהם, אבל בינתיים הנבחרת שלנו עומדת בכבוד. ליזה רזו, האיש עם הכדור, מול ראובן עטר. לא מדייק, אלון חרזי. מחפש את השחקן הפנוי. וסוזה זוכה, לז'ינולה. קנטונה תופס מקום במרכז, גם ז'אן פייר פאפן. לגואן בא מאחור. הכניס את הכדור פנימה. הכדור הולך לקנטונה, זה מסוכן. וקנטונה משאיר את זה לז'ינולה, והוא מעלה את זה לצד השני. וגלם מרחיק, אבל זה לא נגמר. מגיע לדסאי. עכשיו דשא. מוציא את זה החוצה. עוד כדור לתוך הרחבה. קנטונה מדביק את זה בצד השני, לפני חלפון. לז'ינולה. בורח מחזן, יכול לקחת את הבעיטה. נבלם. לא נגמר. עוד ניסיון של סוזה בידיים של בוני. על הצרפתי כאן שורק בוז לשוער שלנו. לטעמם של הצופים הצרפתים הוא לא משחרר מהר מדי את הכדור. עכשיו בלן לפני ראובן עטר. זהו דשאן ממרסיי, כדור ארוך. קלינגר האיש שהרחיק, ושוב לורן בלן בא מאחור. חזן עוטף. וההתקפה הצרפתית נמשרת, ג'ינולה מנסה להכניס את קנטונה. תראו את הכניסה הזו של קנטונה, מעביר את זה לצד השני. ז'אן פייר פאפן עם הבעיטה הזו ובוני במקום. לרבע ההזדמנות מן הסוג הזה הוא עורב ז'אן פייר פאפן, אבל בוני שם במקום אחרי שקנטונה החל בהתקפה הזו. חרזי הרחיק לא טוב ופאפן היה שם לפני גלם, אבל בוני ממוקם טוב כדי לקחת את הכדור המסוכן הזה. קנטונה ברח מרוני לוי, שוב לא מדייק, אלון חרזי קרא את זה, נימני לרונן חרזי, נתקל בפטי. דשאן מעלה את זה לצד השני, לבו של קנטונה. עכשיו ראובן עטר עם ליזה רזו. ליזה רזו גובר עליו, מגן מצוין ליזה רזו, מנסה בעיטה, שימשיך ככה. אם אני מזהה נכון, האגף הימני הישראלי הרבה יותר בעייתי מאשר השמאלי. בכל מקרה, אלון חזן וגם ראובן עטר מנסים לעזור לחלפון. כאשר הכדור עובר אלינו, הצרפתים לא חוזרים אחורנית, אלא מצמצמים רווחים ולוחצים את השחקן שמוביל את הכדור בנבחרת שלנו. ראובן עטר. עכשיו גלם. מחפש מישהו פנוי. יש שם מפת דגל לנבדל של רוני. הכדור יהיה של הצרפתים. זהו לגואן, שוב פנוי. ג'ינולה כהרגלו, בא מן האגף השמאלי. עוד הגבהה אחת שלו. קנטונה מוריד. אין שם אף אחד, אין מי שיקבל. הצמד הזה, קנטונה את פאפן, אבי כל הזמן בתוך טבור הרחבה של הנבחרת שלנו, עורב לכדורים מן הסוג הזה שמעלה ז'ינולה, אבל עכשיו לא היה מי שיקבל את הכדור הזה שהוריד קנטונה. הם מחולקים לצמדים, ז'ינולה, קנטונה וסוזה פאפן. 6 דקות על פי השעון שלי לסיום המחצית הראשונה. 1-1. ועכשיו זהו ליזה רזו שהחליף את אלן ראש. קנטונה מסמן לו והכדור הולך לסוזה, וסוזה הסיט את זה לדשא. לידו שם דסאי, פאפן מחוץ לרחבה, בצד השני גם סוזה, גם קנטונה, וזה עדיין לא נגמר. שוב דשא, ז'ינולה מול פליקס חלפון, מנסה בעיטה וזה ברשת. איזה שער אדיר של ז'ינולה. 2-1 לצרפת. אנחנו בדקה 39.
כדור כזה באמת אי אפשר לקחת. זה הלך מסובב אל הפינה העליונה. ג'ינולה, האיש שבישל את השוויון לסוזה, מסדר לצרפת את היתרון. פליקס חלפון מאפשר לו את הבעיטה, ותראו את הכדור הזה מעל הידיים של פוני אל תוך הרשת. צרפת 2, ישראל 1. אותו מתכון, ג'ינולה הולך באגף שמאל שלו, ימין שלנו, חלפון מאפשר לו, ההגנה הישראלית לא מגבה את חלפון שם, וג'ינולה, אמרנו הרפרטואר שלו כולל הכל. אחד מהפרטים היותר חשובים שכולל הרפרטואר הזה הוא הליכה מצד שמאל לצד ימין ובעיטה כפי שהוא עשה בשער, שבוני רק יכול היה להתפלל כדי לנסות ולעזור. היו לנו אבל 40 דקות של נחת, אתם חייבים להודות. להוביל 1-0 מול צרפת, להחזיק שוויון של 1-1, אבל הנה בא ג'ינולה ומקלקל לנו את החגיגה כאן בפארק דה פרינס. עכשיו הכדור החופשי לישראל, אחרי הדחיפה הזו של פטי על רונן חרזי. צרפת 2, ישראל 1. רובן עטר בוחן את חומת השלושה שהם מציבים הצרפתים עם דשאן, סוזה ולגואן. ועטר מקשיט את הכדור לעבר רוזנטל, רוזנטל מגיע אבל מועד על הכדור הזה. מפגש יותר מוצלח של רוזנטל אולי היה מסדר לנו את השוויון. את ההזמנה למפגש בכל מקרה עטר עשה, שלח מצוין. 4 דקות לתום המחצית הראשונה. צרפת 2, ישראל 1. כדור ארוך של למה, זה מגיע לקנטונה, מנסה להכניס את ג'ינולה, בוני. חלפון, עטר, אלון חזן, אין שם שריקה לעבירה. סוזה, עכשיו לורן בלאן לסוזה, מחפש את קנטונה. כדור שוב הולך לג'ינולה עם חלפון, וג'ינולה זוכה בכדור מול קלינגר, זה מסוכן, עדיין ג'ינולה, תראו מה הוא עושה, איזה שליטה מצוינת בכדור, קנטונה, החוצה. השחקן הזה, בכוונתי לא לקנטונה, אלא לג'ינולה מפריס סן ג'רמן, שזהו מגרשו הביתי, פשוט עושה שמות בהגנה שלנו. הנה ההגבהה שלו, בוני מסתכל על הכדור, ולמזלנו קנטונה שולח את זה הרחק מן השער. אם קנטונה היה מעדיף פחות תשואות ומוסר את הכדור לבחור הזה, ז'אן פייר פאפה, יכול להיות שהיינו כבר ב-3-1. מה אתה נותן להם עצות? הם לא שומעים, מאיר, הם היו שומעים. הם לא צריכים את העצות שלך. עכשיו חזן. כדור ארוך של קלאם. והכדור אצל ליזר הזו, גם קלאם שם על הדשא. ועכשיו המשחק ייעצר. אנחנו על סף סיום המחצית הראשונה, ממש על פי השעון שלי, דקה לפני סיום המחצית. קלאם הוא השחקן שלנו ששוכב שם על הדשא, וז'ראר רויה, המאמן הצרפתי, בשלב הזה הרבה יותר גרוע. המפגש שלו עם דידיה דשאן, מפגש שמשאיר את שני השחקנים על הדשא. שלמה שרף לפחות עד הדקה 40. דיברנו על האימור שהוא לקח במשחק הזה, אבי. האימור הזה בהחלט היה אימור מוצלח בסך הכל, גם אחרי שצרפת עלתה ליתרון. בהחלט משחק טוב מאוד של הנבחרת שלנו.
אכן, אני רק מקווה שהמאמן הלאומי מזהה איטיות, חולשה ואולי פציעה מתמשכת של אבי נימני והמון המון לחץ צרפתי מהאגף של חלפון. הם אפילו לא נזקקים לתמיכה, הצרפתים לא נזקקים לתמיכה של לי זרזו שהחליף את פטי לפני כרבע שעה. פשוט ג'ינולה עושה שם חצי עבודה. אנחנו על סף סיום המחצית הראשונה. השאלה כמה זמן השופט הצפון אירי סנודי יוסיף. דסאי לינגר יכול להגיע בשקט אל הכדור הזה. השעון על המסך אצלכם בצד ימין למעלה. אנחנו בתוך תוספת הזמן של המחצית הראשונה. אלון חזן עם הכדור. מחפש את ראובן עטר בכדור הזה, והשריקה לעבירה של עטר על לי זרזו. עטר הוא הפאוליסט מספר 1 של ישראל היום. זה בוודאי שפיגל יאהב לשמוע. ועכשיו הייתה עבירה של ג'ינולה. כדור חופשי לישראל. ניר קלינגר לוקח את הבעיטה החופשית, מקשיט לעברו של רוזנטל, והכדור נוחת אצל ברנר למה. עכשיו למה כבר לא ממהר, יש לו זמן, בוחן את האפשרויות. אלון חרזי עם הכדור, רוני לוי, חרזי, היה מיועד לרונן חרזי, ושוב לורן בלן מצטרף להתקפה הזאת. תראו את הפריצה של בלן, גלישה מוצלחת של חלפון. חלפון שולח רגל בזמן, והנה השריקה לסיום המחצית הראשונה. צרפת 2, ישראל 1. היתרון היה של רונן חרזי בדקה ה-21. כעבור 7 דקות השוויון של סוזה, ובדקה ה-40 בשער היתרון. והנה שוב אנחנו מקבלים את ההילוכים החוזרים של השערים. זו הייתה הנגיחה בעצם, שים לב, ראובן עטר שהוא גם לא נוגח, לא רק שהוא לא עושה פאולים בדרך כלל, הוא גם לא נוגח דגול. הנה הנגיחה הנהדרת שלו שהביאה לשער. הנה אנחנו דיברנו דקה לפני הבעיטה של סוזה לשוויון, דיברנו על היציאה הנהדרת לאותו מטבח שעשו הצרפתים, והנה שנייה אחת שהשארת אותם, והנה האיש של המשחק במחצית הראשונה, ג'ינולה עם שער בננה מגינוסר. יוצא מן הכלל. אם כן, סיום המחצית הראשונה בפארק דה פרינס בפריז. צרפת 2, ישראל 1. מחצית שנייה, מאיר איינשטיין, השידור שלך. תודה לכם, שוב ערב טוב. 7 שניות בתוך המחצית השנייה. עכשיו ישראל תוקפת את השער שמשמאל. 2-1 לצרפת. בינתיים אין שינוי בהרכב של נבחרת ישראל. אבי, אתה חושב ששינוי נחוץ? כנראה ששלמה שרף חושב שלא. בכל מקרה הוא נותן אמון במי ששיחק כאן חצי שעה של כדורגל מצוין. כדור החוץ של הנבחרת הצרפתית. בנבחרת הצרפתית, להזכירכם, היה שינוי אחד לאחר שער היתרון לזכותה של ישראל, השער של רונן חרזי בדקה 21. ג'רר רויה הוציא את אלן רוש והכניס במקומו את לי זרזו, כאשר פטי שפתח כמגן שמאלי עבר לשחק במרכז ההגנה במקומו של אלן רוש. בינתיים כבר לא יורד כאן גשם,
זה בוודאי מקל על שחקני שתי הקבוצות, וזהו סוזה שם עם אתר, עם רוני לוי. יש עבירה. העבירה הייתה של רוני לוי, הכדור החופשי לנבחרת הצרפתית. פרנק סוזה, שחקנה של אטלנטה, האיש עם השוויון לצרפת הערב. ועכשיו הוא נבלם סוזה. רונן חרזי שם מנסה לצאת קדימה, לא יכול מול הלחץ הצרפתי, קלינגר לא מדייק. אלון חרזי הקדים את קנטונה, רונן חרזי לגלם. שם חיפש את רוני, אבל דסאי היה בדרך. יש ריקה לעבירה. אני רואה שנימני כועס שם על ז'אן פייר פאפה. יש שם דחיפה של... נדמה לי שדסאי דחף את נימני, השופט חשב אחרת. וזהו ז'ינולה. והכדור הזה מגיע לזרזו, וזה מסוכן, זה הולך למרכז. לינגר היה שם כדי להרחיק. חלפון השתחרר כדי לקחת את הבעיטה הזו, אבל הרבה לא יצא מן הבעיטה הזו. עוד כדור חוץ של הצרפתים, לזרזו. חיפש את קנטונה, וזהו סוזה! בוני קולה. איזה בומבה הוא הביא, סוזה! לא חיכה, אלון חרזי לא הספיק להגיע אליו, אבל בוני ירד בזמן. משה גלם. אלון חרזי. נשאיר את זה לקפטן קלינגר. אתר ירד לאחור. רוני לוי. גלם יכול לצאת קדימה. נימני לידו. התיקול הזה היה של ז'אן פייר פאפה. יורד למטה כדי לסגור, כמו שחקן מודרני. עושה כל עבודה נחוצה. ותראו את הכניסה שלו בגלם. ואת הכדור החופשי לוקח אבי נימני. מוציא את זה החוצה. זהו אלון חזן, מנסה בעיטה החוצה. ניסו לחכות כאן את הצמד ז'ינולה סוזה. כדור שבא מהצד לכיוון המרכז. זו בעצם נדמה לי בעיטה ראשונה מרחוק לשער הצרפתי של הנבחרת שלנו. נכון. ברנר למה עם הבעיטה הזו למחצית המגרש של הנבחרת הישראלית. קנטונה מצליח להסיט את הכדור. ישן, מגיע. עכשיו לגואן. סוזה לא מצליח לשלוח קדימה את קנטונה. אלון חזן עם הכדור. פליקס חלפון פותח באגף. מנסה לחמוק מליזרזו. פטי התערב. כדור החוץ יהיה של ישראל. אתה שולח את זה קדימה, אבל זה חזק עבור רונן חרזי. ארבע דקות בתוך המחצית השנייה. צרפת 2, ישראל 1. כדור שם פגע בחלפון, יש על הצרפתים. ניסה לכוון לעברו של קנטונה, סוזה עם הנגיחה הזו, קלינגר עם ההרחקה קדימה, דסאי, נימני עם דשאן שם. עכשיו קנטונה, מנסה לשלוח את פטי. גלם עם פטי, מי זוכה בכדור? זכה בו רוני לוי. ועכשיו אלון חרזי. ואלון חזן. חלפון, ז'ינולה עליו. אתר, מנסה לחמוק מליזרזו. קשה לשחקנים שלנו, אבי, מול הלחץ הצרפתי, למצוא מרחב חופשי, אפילו לא לשנייה. מיד שהכדור עובר אל
לרגל של השחקנים הישראלים, מיד יש סגירת מרחקים של כל ההגנה והקישור הצרפתי, לוחצים את השחקן הישראלי ומקשים עליו מאוד את החיים. חזן מנסה להגיע, עם ג'ינולה, אתר התערב והוריד, פעם נוספת אתר, וזה מה שיוצא שמשחקים תחת הלחץ כאשר קלינגר לא מצליח לדייק בניסיון הבעיטה שלו. ותראו מה קרה שם לחולצה של עמנואל פטי שסועה מאחור. אולי זה מעיד על רוח הלחימה של השחקנים שלנו. כשאתה סוגר מרחקים בשמירת הלחץ, בסופו של דבר אתה גם רץ פחות אל המטרה עצמה, אל הכדור. אלון חרזי היה ראשון אל הכדור הזה, לרונן חרזי. לורן בלה, נימני בא אליו. אלון חזן זכה. רונן חרזי מנסה להשתחרר ולא מצליח. גלם. חזן. הצליח לשחרר לגלם. עכשיו לרוזנטל. מול דשאן. גלם צועק לו רוני. האם רוני שומע? זה הכדור של ישראל. משה גלם עיקר את הוצאת החוץ, בלן שם על רוזנטל, זהו לגואן. דסאי. פפן עם חזן, ופפן שם כועס על אלון חזן. פליקס חלפון לא הצליח להשתלט, ליזה רזו, תיקול טוב של אתר, אין שם שריקה לעבירה. רונן חרזי, לראובן אתר, נימני במרכז, גם רוני רוזנטל. ורונן חרזי הסתבך ואיבד, אבל רוני לוי בא מאחור, ויש הנפת דגל לנבדל של רונן חרזי. אני לא בטוח שהיה שם נבדל עכשיו. חרזי יצא מהר מאוד. הייתה שם המתנה של השופט בשריקה למרות הנפת הדגל של הכוון. לא היה שם נבדל ברגע הבעיטה. היה שם היסוס משום שהשופט חשב ששחקן צרפתי אולי החזיר את הכדור לאחור. רוני לוי. חלפון לא משתלט וז'ינולה חוטף לו את הכדור. תראו עוד פעם ז'ינולה. תיקול טוב של אלון חרזי. כאשר הוא בא מן האגף השמאלי, האיש הזה, ז'ינולה, אנחנו צריכים להיכנס לכוננות עם רמת ערנות גבוהה מאוד. הוא האיש שסידר את השוויון, האיש שהבקיע את שער היתרון לנבחרת הצרפתית. ליזה רזו מוציא את כדור החוץ. לגואן. עכשיו כדור החוץ יהיה שלנו. רוני שם צועק ברקע מן השער, נותן הוראות לשחקנים. רונן חרזי לחץ על דשאן, ליזה רזו בורח ממנו. ועכשיו חזן לפני ליזה רזו. עוד כדור חוץ. רוני שם מוציא את הגרון שלו על שחקני ההגנה שישמרו על השחקנים הצרפתיים באזור הרחבה. קנטונה מנסה להעביר למרכז, רוני לוי היה בדרך, זה לא נגמר. לגואן. קנטונה חופשי לגמרי. איך השאירו אותו כל כך חופשי את אריק קנטונה, טווח של 17-18 מטרים מן השער כדי לקחת את הבעיטה המסוכנת הזו. ואני לא בטוח שהשחקנים הישראלים שיצאו יפה לנבדל לא לחדו אותו אכן בנבדל את קנטונה. 10 דקות בתוך המחצית השנייה, 2-1 לצרפת, לאחר שישראל הוליכה כבר 1-0. וזהו לגואן. שוב הכדור הולך שמאלה, הכתובת שם, ז'ינולה. אבל אתר עכשיו משאיר את הכדור לחזן. חזן מאבד את זה לגואן, וזה מסוכן, והדחיפה היא של רוני לוי. לגואן עושה עבודה אפורה, אבל יעילה מאוד במרכז השדה של הנבחרת הצרפתית. רוני לוי פשוט אוחז בו עכשיו. כדור חופשי לצרפת.
פאפן וקנטונה אורבים שם. וסוזה אל הכדור. חיפש את השער. את זה אני מכיר גם מכמה מגרשים אצלנו. ובוני כועס שם. מאיר, אתה דיברת על העבודה הטובה שעשה לגואן קודם. אכן הוא עושה עבודה טובה, אבל המרחקים בין חרזי לבין רוזנטל ונימני לבין ההגנה הישראלית הם מאוד גדולים ומאפשרים לו לעשות את העבודה הטובה שהוא עושה. מקלים עליו בכל אופן. כדור קצר מדי של בוני, קצר מדי. זה הגיע דווקא לג'ינולה. עכשיו אצל קלינגר. חזן מנסה להתחכם וזה לא עובד, ויש נבדל של ג'ינולה. אלון חזן מכוון לנימני, דשן שם על נימני. נימני מצליח לשחרר, לם מקבל, נימני מבקש בחזרה, אבל זה מגיע לדסאי. דשן לקנטונה, רוני לוי איתו. עכשיו סוזה משתף את השוער שלו למה, ועכשיו הם מנסים לבוא משמאל עם ליזרזו. ג'ינולה עם הכדור הזה, איך הוא מדייק לסוזה, וסוזה מנסה להכניס שם את קנטונה. עכשיו חזן. הכדור הולך לעבר חרזי, אין שם שריקה לעבירה של ליזרזו, ופטי שולח את זה קדימה. וקלינגר שם נתקל בז'אן פייר פאפן, פאפן ציפה לשריקה שלא באה, גם הקהל מבקש את השריקה, לכן השריקות הצורמות הללו ברקע. ועכשיו הכדור אצל דשן, לסוזה. ג'ינולה. סוזה. קנטונה מצליח להשתחרר. אכן הייתה שם עבירה של קנטונה. אבל הייתה שריקה לעבירה. קנטונה על אלון חרזי. הכדור החופשי יהיה של נבחרת ישראל. בואו נראה על מה כעס פאפן, על הכניסה הזו של קלינגר. לא הייתה שריקה במקרה הזה. ותראו מה פאפן עכשיו עושה. הוא מחזיר. כניסה מאחור ברוני לוי, אבל מאחר שזה ז'אן פייר פאפן, אין כרטיס צהוב. זה צריך להיות כרטיס צהוב. וזה הפארק דה פרנס. תראו, כניסה מאחור, כרטיס צהוב קלאסי, כמו שכתוב בספר. זהו אלון חזן. עכשיו רוני לוי. ניסה להשתחרר מדשן, עבודה יפה של רוני לוי. משאיר את זה לראובן עטר. כמעט רונן הגיע לזה. משחק חיובי של נבחרת ישראל. מחפשים את המסירה לעומק ההגנה הצרפתית, כמו המסירה הזו של עטר. כמה היה חסר לו? לא הרבה. והספסל הזה, הספסל שלנו עם שלמה שרף מצד ימין, בהחלט יכול להיות מרוצה למרות הפיגור. חזן. משה גלם. אבי נימני. עכשיו רוני לוי. מחפש את ראובן עטר, אבל עטר הוא לא בדיוק האיש לכדורים מן הסוג הזה. אבל רוני לוי הוא האיש לסוג העבודה שהוא עושה מפתיחת המחצית השנייה. עבודה שחורה מאחור. לרוני לוי יש טכניקה לא רעה, הוא מוליך כדור מצוין, הוא לא נבהל לפעמים מהלחץ של סוזה ולגואן, ועושה עבודה מצוינת עד עכשיו. השחקן הישראלי הבולט ביותר במחצית השנייה. והנה... אבי, אנחנו רואים כבר את אייל ברקוביץ' מתחמם, כנראה שהוא ייכנס בעוד דקות אחדות. אתה מוכן לנחש במקומו של מי? להיכנס לראש של שלמה שרף? היות וקודם אמרת לי לא לתת עצות לצרפתים, לישראלים אני מרשה לך. לישראלים, אוקיי, אין לי בעיה.
מבחינתי נימני לא בכושר שיא, ואפשר להכניס את ברקוביץ' במקומו. אבל אני אגב לא שלמה שרף במייל. זה אנחנו יודעים. עכשיו רוני לוי, איבד את הכדור, קנטונה, ולמזלנו ז'ינולה לא הדביק את הכדור שיצא מן הרגל של קנטונה. 16 דקות בתוך המחצית השנייה, 2-1 משלושה שערים שהובקעו במהלך המחצית הראשונה, אחרי יתרון 1-0 לישראל. אלון חזן, אבי נימני, גלם ביקש את הכדור וגלם קיבל, ומה גלם יעשה? רוני רוזנטל שם במרכז, גם רונן חרזי, נימני פנוי. רוני לוי עכשיו. בהתקפה הזו של נבחרת ישראל אפשר לאתר 7 שחקנים. אלון חזן, לרוני רוזנטל, לאתר, חזן. עכשיו נימני, מחזיר לחזן, לא מגיע, וז'אמפיה פאפן, האיש שחוטף, קנטונה נמצא קדימה, אבל אלון חרזי קרא יפה את המסירה, יכול לצאת, משאיר את זה לאתר, סוזה עם התיקול, וזה כבר אצל קנטונה, וז'ינולה על הקו, וקנטונה מחפש את ז'אמפיה פאפן עם גלם, גלם זוכה, וקלינגר משחרר את זה, ונימני מצליח להדביק. רואה שם את אתר פנוי במרכז, בין הרגליים של לגואן, אבל מאבד את זה לדסאי. ועכשיו רוני לוי. גלם, משאיר לנימני. רוזנטל ורונן חרזי על מפתן הרחבה הצרפתית. אלון חזן. פליקס חלפון. לא טוב. וזה מסוכן. קנטונה. האופציה שלו פאפן במרכז, והוא מחפש אותו בכדור הזה, פאפן, ובוני לוקח מצוין! יופי, בוני! פאפן, המומחיות של החלוץ המסוכן הזה של מילאן, בבעיטות מן האוויר, מן הסוג הזה. תראו מה שהוא עושה עם הכדור ששם לו על הרגל קנטונה, אבל בוני יורד נפלא. איזה דיוק במסירה של קנטונה, והתגובה של בוני ראויה לשבח. ועכשיו דשאן. לגואן. מנסה להכניס את זה. זה מסוכן. הכדור לפאפן. קנטונה חופשי בצד השני, סימן לו. אבל בינתיים גלם עודף. חוץ של הצרפתים. קנטונה חיכה לכדור שהוא דקה קודם נתן לפאפן. ועכשיו מתבצע חילוף בנבחרת הישראלית. ואכן צדקת אבי נימני, האיש שמפנה את מקומו לאייל ברקוביץ'. אנחנו 18 דקות בתוך המחצית השנייה. החילוף הראשון של הנבחרת שלנו, אייל ברקוביץ', השחקן השישי של מכבי חיפה עכשיו בהרכב של נבחרת ישראל, בא במקומו של אבי נימני. דסאי מוציא את הכדור, לגואן, קנטונה, ברח שם מרוני לוי, וזהו ברקוביץ' שלוקח, ורוזנטל עכשיו דוהר, ורוזנטל מגיע לו, חזק. לא מגיע, יהיה לנו עם יציאתו של נימני וכניסתו של ברקוביץ' אולי פחות כדורים, אולי פחות גובה לריבאונדים, כן? אבל יכול להיות שיהיה לנו יותר החזקת כדור ויותר מסירות מתוחכמות. ז'ינולה הוריד את הכדור לפאפן שמצליח להדביק אותו שם ליד הקו. קנטונה שם בתוך הרחבה, ז'ינולה האיש שמקבל, ליזרזו מצטרף להתקפה. חוץ של הצרפתים, אחרי ההתערבות של ברקוביץ'. לגואן, דידיה דשאן, אתר מולו, גם רוני בא, ועכשיו לגואן, מנסה בעיטה, רוני לוי היה בדרך. ההתקפה הצרפתית לא תמה. עוד ניסיון אחד עם ליזרזו. ועכשיו ז'ינולה. קנטונה שם תופס מקום במרכז. הנה הגבהה. חזק. זה בחוץ. קודם לכן אבי דיברנו על אותה מסירת עומק של אתר שחיפש את רונן חרזי וכמעט מצא אותו. אנחנו מצפים עם כניסתו של ברקוביץ' לראות הרבה יותר מסירות מן הסוג הזה לעומק ההגנה הצרפתית. ברקוביץ' יודע לעשות את זה בצורה מצוינת, לפחות כך הוא עושה זאת במשחקי הליגה. זה החלק השני של תפקידו של ברקוביץ'.
אותן מסירות מדויקות שיכולות להעמיד את חרזי או רוזנטל מול השאר, אבל יותר ולפני זה החזקת הכדור שלו. עטר מול סוזה, ברקוביץ' לידו, עדיין עטר, איבד, פאפה, והם יוצאים קדימה עם סוזה, קנטונה מסמן בצד השני והכדור הולך אליו, זה מגיע אליו, בוני יוצא, יופי! שוב אפשר למחוא כפיים ולהעניק את התשורות הראויות לבוני על התגובה המהירה שלו עם הזינוק הזה לרגליים של קנטונה. ראובן עטר, רוני רוזנטל ינסה להגיע לכדור, למה יוצא מן השער? ולמה מצליח להדוף ולהקדים את רוני. מתאושש מהר השוער הצרפתי ושולח את פאפן בצד השני. גם קלינגר וגם פלאם עם ז'אן פייר פאפן, בכיין לא קטן הפאפן הזה. בכיין גדול הייתי אומר, גם בליגה האיטלקית. אבל אנחנו שוב מקבלים את ההילוך החוזר של מה שקרה בצד השני, והנה שוב, אולי הפעם הוא בכה קצת בצדק עם הרכיבה הזו של קלינגר עליו. בשביל כל המכות הקטנות שהוא נותן לשחקני ההגנה שלנו כשהכדור בצד השני, איפה שהמצלמות לא רואות והשופט לא עוקב, מגיע לו. עכשיו אלון חזן. שחרר יפה חזן. פלאם. משאיר את זה לרוני לוי. חזן לידו, פנוי. רוני חיפש את חרזי. ליזרזו הוריד את הכדור, וזהו ז'ינולה עם הכדור הזה. מחפש את קנטונה. זה אצל בוני. ראובן עטר. יש שם שמירה אדוקה מאוד של פטי על רוזנטל, לא נותן לו לנשום. היכן שרוני הולך, פטי לידו. עכשיו רוני לוי, חזן, פלאם, עטר, חזן, עטר, פלאם, קלינגר. תראה מה קורה מן הלחץ הצרפתי הזה, פתאום המשחק הוא ליד הרחבה של נבחרת ישראל. כבר עברו את החצי, אבל שומרים על הכדור. שומרים על הכדור, זו הנקודה, יפה מאיר. צריך סבלנות. וזהו רוני לוי. קלינגר עם הכדור הארוך הזה, מחפש את רונן חרזי. פלאן הוריד את זה, חרזי עם עטר. הייתה שם נדמה לי עבירה של לורן בלה, אבל השופט הצפונירי אולי נתן כאן יתרון לשחקנים שלנו. בכל אופן, שריקה לא נשמעה. ליזרזו עם הכדור. זהו ז'ינולה. עכשיו לורן בלה. לדסאי. אני מפחד להגיד שהצרפתים הורידו הילוך בדקות האחרונות. עכשיו סוזה מעביר את זה לצד השני. חזן על ז'ינולה. קנטונה מבקש את הכדור, מקבל אותו. זה מסוכן. וקנטונה מעביר לצד השני לדסאי, ודסאי לז'אן פייר פאפה. אבל קלינגר היה במקום להרחיק. ועכשיו אולי אפשר לצאת קדימה עם ברקוביץ', כבר לא, איבד את הכדור. סוזה, לגואן. שוב מתפתח לו כאן לחץ צרפתי על השער שלנו. ז'אן פייר פאפה עכשיו חולם ומאבד לרוני לוי, חטף לו יפה רוני. ועכשיו קלינגר. ברקוביץ', עטר, חזן. רונן חרזי בצד שמאל מסמן, אבל חזן לא מדייק. ולורן בלה משאיר את ראובן עטר מאחור ויוצא קדימה ושולח את פאפן, וקלאם מתערב בזמן. ותראה איך שהשחקנים הישראלים עכשיו כן עומדים בלחץ הצרפתי, שומרים על הכדור מצוין. הכדור הולך לרונן חרזי, לא מצליח לגבור שם על פטי, וזהו דסאי. הפריסה של השחקנים שלנו עכשיו מזכירה את אותן 20 דקות ראשונות שהסתיימו בשער היתרון של רונן חרזי. ועוד הרבה דקות טובות שהיו בסופיה. עכשיו בלה. דסאי. דשאן לידו מבקש ומקבל.
פפן מנסה לחמוק שם מאלון חרזי, אלון חרזי שמר עליו בצורה מצוינת במשחק ההפסד ברמת גן, וגם היום, עד עכשיו, אלון חרזי עושה עליו עבודה טובה מאוד. ואנחנו נבזבז עוד כמה מילים על הנבחרת הצרפתית, ודשאם כמעט ולא נראה במגרש. ברמת גן הוא היה מצוין. היה הדינמו של הצרפתים, היה הוא הדינמו של מרסיי. היום הוא הרבה פחות מעורב במשחק של נבחרת צרפת. 19 דקות לסיום ההתמודדות. 2-1 לצרפת. ראובן עטר מול לגואן. גלאם, איזה לחץ של הצרפתים. קשה להשתחרר מן הלחץ הזה, אבל מצליחים להשתחרר. וברקוביץ' מבקש את הכדור, אבל סוזה קרא את הניסיון הזה של גלאם. דסאי, לורן בלאן, ערב קנטונה, עובר את חזן, מנסה להכניס את פפן ומכניס אותו, פפן מול פוני, וזה בחור! הוא בדרך כלל לא מחטיא ממצבים כאלה. בשריקות הבוז של הקהל כאן נדמה לי שמיועדות לז'אן פייר פפן. הם ציפו אחרי המסירה המתוחכמת הזו של קנטונה שפפן ישים את השלישי, אבל פפן שולח את הכדור החוצה אחרי שהוא מצליח לעקוף את כל ההגנה שלנו. למרות שהוא קיבל הרבה מחיאות כפיים כאשר הציגו כאן את השחקנים, לא שוכחים לפפן את היכולת הירודה באליפות אירופה האחרונה שהייתה בשוודיה. לכן שריקות הבוז האלה כאן. לא במיטבו, וזה לטובתנו. אני אבל מוכן להתערב איתך, מאיר, שאם הוא יבקיע כאן שער, התשואות יחזרו ובגדול. מקווה שזה לא יעמוד בכלל לבדיקה. עכשיו הכדור אצל דשאם, קנטונה מסמן, תופס שם מקום, הנה ההגבהה לתוך הרחבה. חרזי הדף. חרזי המצוין. ברקוביץ' משחרר לגלאם. ועכשיו רוזנטל עם פטי. ראובן עטר נתקל בסוזה, וזהו קנטונה. בדרך היה רוני לוי לראובן עטר. שוב מחפש את רוני רוזנטל, מנסה לעקוף את פטי. ואיזה תיקול של פטי, איך הוא לקח את הכדור הזה. ובלאן האיש שמשחרר את הצרפתים קדימה. ושוב הכדור הולך לקנטונה, ועכשיו יש נבדל ברור. מה רוצה לורן בלאן? קנטונה היה בנבדל. אייל ברקוביץ' לראובן עטר. חזן שם חופשי, אבל הכדור הולך לגלאם, לעטר. חזן מוצא את חלפון. חרזי לחלפון, צירוף מצוין. ליזרזו בא לסגור את חלפון, וחלפון מנסה לגבור עליו במהירות שלו. אין שריקה. אין שריקה לעבירה, כאשר ליזרזו לקח את הכדור והצרפתים עכשיו יוצאים קדימה. אבל אלון חזן היה שם במקום לפני פפן. למה שמירת הלחץ של הצרפתים הצליחה מאוד במחצית הראשונה, לפחות באותן דקות שהם הפעילו לחץ על השער של בוני? כי הנבחרת הישראלית, כל כדור שהגיע לשחקן ישראלי, הרחיקה אותו, לפחות ניסתה מסירה ארוכה. כאן מנסים לשמור על הכדור. עכשיו זהו קנטונה, מכניס את דידיה דשאם, וז'אן פייר פפן שם במרכז. ודשאם נדמה לי שלא היה בטוח מה בדיוק הוא רוצה לעשות, אם לבעוט לשער או להגביה לצד השני. והכדור בסופו של דבר בחוץ. רבע שעה לסיום, 2-1 לצרפת מול ישראל. הופעה מעוררת כבוד של נבחרת ישראל כאן בפארק דה פרינס הערב מול נבחרת צרפת. רוני לוי, ברקוביץ', רוזנטל. זה היה שקוף, ופטי בעל החולצה הקרועה משחרר את הכדור לדסאי. ליזרזו, זהו ז'ינולה, שוב ליזרזו, לורן בלאן,
פטי, דסאי, אלון חרזי שם על פפן, אלון חזן על קנטונה, וכדור החוץ של הצרפתים, דשאן, קנטונה, עכשיו קלינגר בא אליו, גם שם בא לאזור, הכדור הולך לדשאן, פפן במרכז, גם סוזה, הניסיון הראשון של דשאן לא צולח, מאפשר לכדור לצאת, דסאי, עכשיו קנטונה, אתר התערב, הכדור חזר לקנטונה, לגואן ינסה להגיע, חזן לא הצליח להרחיק, זה עדיין לא נגמר, דשאן פותח לצד השני, סוזה עם ג'ינולה, והרחקה טובה מאוד של אלון חרזי. איך הוא ידע לשלוח את הרגל בזמן. אלון חרזי שעומד במרכז הבעיה בהגנה הישראלית, עושה עבודה מצוינת, ואני לא זוכר אפילו טעות אחת שלו במהלך המשחק הזה. זהו קנטונה, דסאי ינסה להדביק, הצליח להדביק והצליח לשחרר לדשאן, ודשאן מעלה את זה לצד השני, קנטונה החוצה. גם מה שקנטונה רוצה, גם מה שפפן רוצה, והם מחפשים כל כדור שמטייל ליד השער של בוני, אבל קנטונה בניסיון הזה אחרי ההגבהה של דשאן שולח את הכדור הזה מחוץ למסגרת. פליקס חלפון לא הצליח להגיע אל הכדור, קנטונה הגיע אליו אבל לא ניווט אותו אל המקום שאליו הוא רצה שהוא יגיע. גלם, קלינגר, ראובן עטר ממש על הקו השמאלי, אלון חרזי מחפש את האיש הפנוי, רצה שהכדור הזה יגיע לרונן חרזי, לגואן, שולח שוב את קנטונה עם קלינגר, קנטונה מבקש את הכדור כדי לנהל את העניינים, אריק קנטונה, הגבהה, הרחקה של גלם, דשאן, דסאי, קנטונה מסמן לו, הוא תופס שם מקום במרכז, ודסאי רואה את סוזה, כמעט שכפול של השוויון הצרפתי, המהלך היה דומה, שוב סוזה, האיש הערב, לבעיטה מחוץ לרחבה, הפעם קיבל את המסירה מדסאי, והפעם, לשמחתנו, שלח את הכדור גבוה. על פי השעון שלי, 11 דקות לסיום המשחק, 2-1 לצרפת. ראובן עטר, גלם, אלון חרזי. כן, האיש לוחץ אותו, קלינגר, רוני לוי, שימו לב למשחק של השחקנים שלנו, מחפשים את המסירה לשחקן הפנוי, לא בוחרים בבעיטה סתמית למחצית המגרש של הצרפתים. גלם, חזן לידו, חזן מקבל, וחזן מוסר את הכדור לג'ינולה, ותראו את הפריצה הזו, וקלינגר מרחיק לקרן. קנטונה ממהר להוציא את הכדור, שוב קנטונה ננסה להכניס למרכז, וזהו ברקוביץ' וחלפון, יזרזו איתו, כדור החוץ יהיה שלנו, ברקוביץ' מחזיר לחלפון, לורן בלה, עכשיו ליזרזו, רוזנטל שם לידו, סוזה, חמק מאתר, דסאי, פפן יורד לאחור ודסאי יוצא קדימה, מעטל גם באתר, לגואן, וגלם מתערב,
ואולי עכשיו אנחנו נעשה משהו. רובן עטר. לא, לא, לא. דשאן לוקח לו. ז'אן פייר פאפה. מחזיר את זה לדשאן. קנטונה שם במרכז, הכדור הולך לקנטונה, יש סימון לנבדל. הדגל הונף, איך שהכדור יצא בכיוון של קנטונה. בכל מקרה גם בוני יצא בזמן כדי להוריד את הכדור מן הראש של אריק קנטונה. וראובן עטר נחלש בנבחרת הישראלית. כושר גופני. לא, אל תתחיל איתי מהר עם כושר גופני עכשיו. מסכים איתי שהצרפתים משחקים אבי בקצב הרבה יותר מהיר הצרפתים מאשר ראובן עטר רגיל לו בליגה הישראלית. יכול להיות, אין ספק שהם משחקים בקצב שהוא לא רגיל, אבל לכדורגלן הישראלי אין מה להתבייש במה שהוא מפגין כאן בדקות האלה בפארק דה פרנס. ועכשיו רוני רוזנטל מנסה להיכנס, תראו את הפריסה של רוני, משהו לחרזי! אוי, למה עודף? זה לא נתבע! וזה לפנים! שער! אייל ברקוביץ'! 2-2! אייל ברקוביץ' עשה את זה! אין לנו מה להתבייש! בדקה 82! יש לנו במה להיות גאים בחבורה הזו שעכשיו יוצרת את הדבוקה השמחה. תראו את הפריצה של רוני רוזנטל, מוותר את ההגנה הצרפתית. רונן חרזי היה במצב מצוין, אבל ראשון אל הכדור שעודף ברנר למה ברקוביץ', ובסופו של דבר דסאי לא יכול להדוף מן הקו וזה הולך פנימה. שוויון 2 בדקה 82. תראו את הפריצה הזו של רוני שבישל את הראשון, יוצר את המצב שמביא את השני מן הרגל של ברקוביץ'. לאיזה שחקן צרפתי מאיר יש כושר גופני, כוח פריצה כמו של רוני רוזנטל. איזה כיף לראות את הכדור הזה בתוך השער הצרפתי, פשוט לא יאמן. המצב היחידי שהנבחרת הישראלית יוצרת במחצית השנייה מביא לשער השוויון 2-2 מול צרפת בפארק דה פרינס. ועכשיו 7 דקות, תחזיקו אצבעות לשחקנים האלה, מגיע להם לצאת מכאן בתוצאה הזו. מגיע לאייל ברקוביץ' שהחליף את אבי נימני וחבש את השוויון. דיברנו קודם אבי, הזכרנו את סופיה, ואנחנו רואים כאן חזרה על מה שהיה בסופיה. 2-2 מול צרפת. תיקו כאן לא מבטיח עדיין את הכרטיס לנבחרת הצרפתית הזו. דסאי עם הכדור, ברקוביץ', חזן לגואן, יש נבדל, כן, קנטונה היה בנבדל. הדגל של הכוון הצפוני הזה מתרומם בזמן, אנחנו אוהבים אותו. בטח, היה שם נבדל, אין ספק, קנטונה היה בנבדל, הנפה נכונה. ועכשיו אנחנו נציץ אל השעון, כל שנייה נציץ ונאיץ בו בשעון. וז'רר אויה, המאמן הצרפתי, מתכוון לבצע עוד חילוף. ג'ורקף ממונקו, האיש שאמור להיכנס. 2-2, ישראל מול צרפת בפארק דה פרנס. ועכשיו הכדור הולך לגלם מול דסאי, רונן חרזי שם במרכז, וגלם לא ניבל ממנו, צריך לקום, אין שריקה לעבירה, גלם נשאר שם שרוע על הדשא, אבל הכדור אצל רוני לוי, לברקוביץ', ברקוביץ' עם פאפה, לרוני לוי, והכדור הולך לחרזי, ועכשיו רוני רוזנטל, ורוזנטל מוסר את זה לעטר, ועטר מנסה להכניס את זה לחרזי, ועכשיו זה מגיע לברקוביץ', וברקוביץ' צריך להוציא לחרזי, וחרזי בועט והכדור נהדר, ואני כבר מאבד את הכל. אני לא זוכר את עצמי כל כך מתלהב אבי במשחק של נבחרת ישראל, ותראה מה הנבחרת הזו עושה לנבחרת הצרפתית. ועכשיו המשחק נעצר כאשר הכדור בחוץ ומשה גלם עדיין שרוע על הדשא. אתה מצפה בדקות האלה לראות תנועה חד סטרית בכיוון השער שלנו, והנה אנחנו רואים שם את רוני, את רונן חרזי, את אייל ברקוביץ' משתעשעים בתוך המלבן של הצרפתים. הנה שוב המפגש הזה בין דסאי וגלם, הייתה שם פגיעה של דסאי בגלם, לא הייתה שריקה, היא הייתה צריכה לבוא, וגלם נשאר על הדשא. על
פי השעון שלי 5 דקות לסיום ההתמודדות. 2-2. ובינתיים ג'ורקף נכנע במקומו של ז'ינולה. דווקא ז'ינולה, האיש שעשה לנו צרות צרורות, הוא האיש שעכשיו תופס את מקומו על הספסל, וג'ורקף במקומו. האיש שחלק מהירידה ביכולת של הנבחרת הצרפתית במחצית השנייה היא ז'ינולה. הוא היה מצוין, הרי אמרנו, במחצית הראשונה נחלש מאוד, וברגע שגם דשאם בקישור מאוד מאוד חלש ולא רואים אותו כמעט על המגרש היום, הנה לך השוויון ביחסי הכוחות בין ישראל לצרפת. עטר מחזיר את הכדור לנבחרת הצרפתית. על פי השעון שלי 4 דקות לסיום. השאלה הגדולה כמובן, כמה זמן השופט סנודי מצפון אירלנד יוסיף. אנחנו בשוויון 2 בפארק דה פרינס בפריז. זה יכול להיות אחד ההישגים הגדולים ביותר, אם לא הגדול ביותר, של הכדורגל הישראלי. רוני רוזנטל, עכשיו דסאי, לורן בלה, כדור ארוך, אין להם זמן, והכדור הולך לעבר שם תהיה פאפה, צריך לסגור אותו. אלון חזן וקלינגר מפריעים שם אחד לשני. נו, תרחיקו את זה, מה המשחקים האלה בתוך הרחבה? חזן, וזהו דשאם, ושוב ההתקפה היא של הצרפתים, תתחיל מלורן בלה. שוב כדור ארוך, זה צריך להיות של בוני, כאשר רוני רוזנטל האיש שירד לחפות. לא צריך למהר בוני, שום דבר לא בוער, שום דבר לא בוער. דסאי, ועכשיו קנטונה מעמיד את הכדור, ג'ורקף ינסה להגיע, פליקס חלפון לפניו, ברקוביץ' עם ליזרזו, ליזרזו הקדים אותו, זה מסוכן, ליזרזו, קנטונה ופפן שם במרכז, הנה הכדור למרכז, קנטונה, זה נחוץ. אפשר לנשום לברכה. קרן, זה היה מסוכן, הפריצה הזו של ליזרזו, תראו את הכדור הזה, וההרחקה הייתה שם של קלינגר לפני שקנטונה הגיע. איזה עידוד אדיר של הקהל כאן. הקרן לנבחרת הצרפתית, כדור מסובב לתוך הרחבה, פוני מהגרף, ויש לנו קרן מן הצד השני. כל השחקנים שלנו עכשיו בתוך המנגל, כל השחקנים הצרפתים שולחים 7 שחקנים לתוך הרחבה. הנה הקרן מצד שני, שוב כדור מסובב, פוני מהגרף מצוין, ועכשיו אפשר לצאת קדימה עם רונן חרזי. חרזי מקבל יפה את הכדור בחזרה, יש עבירה על חרזי של ג'ורקף, נכון, כדור חופשי לישראל. על פי השעון שלי 2 דקות לסיום. הנה הדחיפה של ג'ורקף, חרזי עושה מזה יותר ממה שזה, אבל ככה צריך לעשות, והנה החילוף כדי למשוך זמן. יעקב שוורץ ייכנס במקומו של פליקס חלפון, מקבל הנחיות משלמה שער. שוורץ החילוף השני של הנבחרת שלנו. הבעיטה הזו של אלון חזן, דשאן מוריד את הכדור לז'אן פייר פאפה, הם ממהרים עכשיו הצרפתית, ופאפה שולח את הכדור לצד השני. זהו ג'ורקף עם הכדור, קנטונה שם עורב במרכז, בצד השני לגואן, לא מכוסה, הכדור אצלו, עדיין לגואן, גם לא מוותר. רוזנטל שם בא לעזור, גם עטר, תראו את הגלישה הזו של עטר, ועטר לוקח את הכדור, ועטר יוצא עכשיו קדימה. נו, אני שואל אותך מאיר, פותח לו בצד ימין, ותראו מה ברקוביץ' עושה להם. ועכשיו הכדור אצל חרזי, מול ליזרזו. הכדור של ישראל. על פי השעון שלי אנחנו נכנסים עכשיו אל הדקה ה-90. אנחנו ממתינים כמוכם בבית לשריקת הסיום. 20 שניות מעבר לדקה ה-90. אלון חזן עם כדור החוץ. עוד הוצאת חוץ לנבחרת ישראל. עוד כדור, וזהו חרזי שמשתחרר, ניסה להכניס את הכדור פנימה ולורן בלה.
ופפן עכשיו נמצא קדימה, וגם ג'וקף וגם קנטונה, והכדור נהדר. לאלון חזן עם הכדור הזה, אתר החליק ולא הגיע, ודאו דסאי שיכול לצאת קדימה, הקהל דוחף אותו, רוזנטל מולו, גם שוורץ שם בחיפוי, הכדור עובר לצד השני, יש נגיעת יד של ברקוביץ' ועכשיו יש דחיפה, יש עבירה של רוני לוי על סוזה, וסוזה ממהר לשחרר לדשן, ודשן מנסה להכניס הכדור לצד השני, והכדור לא הוכן, קרב, אלון חזן הספיק להגיע לפני ג'וקף כדי להדוף את הכדור לקרב. אנחנו מחכים, מתחננים לשריקה שתבוא כבר. הנה ההתרוממות היפה של חזן שהקדים את ג'וקף, כדור הקרן הצרפתי, כדור מסובב, בוני יוצא וקולט, יופי בוני! בוני שם כשצריך אותו. יוצא כמו גדול, עם הרבה ביטחון, לא נבהל והכדור אצלו. כמעט 2 דקות של תוספת זמן, עדיין אין לנו שריקה לסיום. ליזה רזו. עוד התקפה אחת של הצרפתים. קנטונה ופפן, אבל גם קלאם שם כדי לשלוח את הרגל בזמן. הכדור אצל דסאי מול רוני רוזנטל. מגביה לעברו של סוזה עם רוני לוי ואלון חזן מרחיק. השופט הציץ בשעון, אבל עדיין לא הכניס את המשרוקית לפה. רובן עטר, בפארק דה פרנס, רובן עטר. איזה יופי, ורוני חופשי, ורונן חרזי מסמן לו, ותראו את הפריצה הזו של רוזנטל, עדיין רוזנטל מוציא את הכדור, רובן עטר, יש! שלוש, מאיר תרגע, אבל אני רוצה להגיד לך שזה הניצחון הגדול ביותר של כדורגלן ישראלי בפארק דה פרנס. שוב רוני רוזנטל עשה להם את זה, והנה שריקת הסיום, ניצחנו את צרפת 3-2, רובן עטר עם שער הניצחון ממש בדקה ה-90. לא, עדיין לא הייתה לנו שריקה, תראו את ג'ראר אויה, המאמן הצרפתי, הוא לא מאמין, גם אנחנו לא מאמינים. רוזנטל, האיש שעשה את 3 השערים, סידר לרובן עטר את שער הניצחון, ככה אני מקווה. 3 דקות וחצי מעבר לדקה ה-90, אנחנו רוצים, מתחננים, לשמוע כאן את שריקת הסיום. הנה השופט מסמן לתקנים שלנו שהוא מוסיף כל שנייה. מספיק הוספת, תשרוק כבר לסיום. 3-2 לישראל מול צרפת בפארק דה פרנס. ועכשיו זהו קנטונה, מעלה את הכדור לבו של ז'אן-פייר פפן, הכדור מורחק, וזהו ברקוביץ', הנה הסיום! ניצחנו את צרפת 3-2, ההישג הגדול ביותר של תולדות הכדורגל הישראלי, פשוט לא יאמן. תראו את אייל ברקוביץ', אנחנו שמחים יחד איתו, הקול שלי הלך, אבל זה בכלל לא חשוב, זה ההישג הגדול ביותר של הכדורגל הישראלי מאז ומעולם. מאיר תרגע, את 2 השערים הבקיעו 2 הנסיכים של הכדורגל הישראלי בשנה, 2 האחרונות. הנסיכים עם נסיך ותיק מאוד, רוני רוזנטל. עושה ללורן פלן, ועטר מדביק את הכדור לרשת העליונה. איזה יופי של שער, 3-2 בדקה ה-90, אחרי שישראל פיגרה כאן כבר 2-1, והדבוקה של השחקנים שלנו עדיין צועלת במרכז המגרש. מאיר, אני מקדיש את הניצחון הזה, בוא בעצם נקדיש יחד את הניצחון הזה למאמן שלמה שר, מגיע לכולם, האיש שספג את מרב הביקורות מאיתנו כאן בשנה האחרונה. דיברנו על ההימור שלו, שיכול להיות שהוא יאכל כאן את הצפרדעים. אתה יודע מה? שיאכלו מהיום עד המונדיאל בארצות הברית, הצרפתים יאכלו את הצפרדעים שלהם, ואנחנו נהנה מנבחרת ישראלית, מכדורגלן ישראלי נפלא, אשר כל כך בשנים האחרונות בא הנה לסקאלה, אל היכל הכדורגל, הייתי אומר העולמי היום, ועשה את הסנסציה של כל הזמנים בכדורגל הישראלי. והשחקנים שלנו בצדק מסרבים לרדת מכר הדשא, עדיין חוגגים, והנה אתם מקבלים מאוד זווית את הפריצה הזו של רוני רוזנטל שהביאה לשוויון של אייל ברקוביץ'. זה היה 2-2, ואז היינו מוכנים כבר לחתום על התיקו במשחק הזה,
ואחר כך בא הכינוח הגדול של ראובן עטר, שוב אחרי הבישול הנפלא של ראובן עטר, של רוני רוזנטל. בשלושת השערים האיש הזה היה מעורב. באנו אליו במהלך משחקי קדם גביע העולם בהרבה טענות על ההחמצות המשוות שלו, אבל היום הוא פרע את החוב הזה בריבית דריבית. את שלושת השערים הוא סידר, של רונן חרזי, של אייל ברקוביץ' ושל ראובן עטר, ועדיין החגיגה נמשכת במגרש. ואם הבמאי הצרפתי יהיה מוכן לתת לנו את התמונות, השחקנים שלנו עדיין נמצאים על קר הדשא, ממשיכים את החגיגה, הם מקבלים את התשואות ממאות היהודים והישראלים שנמצאים כאן ביציע, וגם מן הקהל הצרפתי שיודע להעריך את המשחק הנפלא שנתנה כאן היום נבחרת ישראל מול אחת הנבחרות, ואני לא מגזים, אחת הנבחרות